השורה התחתונה, אנחנו גם בספוטיפיי חפשו את פודקאסט השורה התחתונה בכל שעה שתרצו. אחרי עשור של עבודה משותפת, עומר האדם והמנהל האישי שלו, אסף התדגי, נפרדים. מי שישתלט כעת על ניהול הקריירה של עומר הוא יניב האדם, אבא שלו. והמשימה הכי חשובה היא לשמור על ההצלחה האדירה שכוללת לעתים רבים הופעות ענק, קמפיינים וכסף. הרבה מאוד כסף. כתבתנו יאלי פוקס עם המספרים שמאחורי ההצלחה. בואי נרוץ רחוק, תני לי רק כמה דקות להיזכר במקומות שאז היינו ילדים. אם אתם לא מזמזמים את השורה הראשונה של השיר הזה מתוך שינה, כנראה שלא הייתם כאן בשנים האחרונות. עומר אדם הוא מזמן לא רק כוכב המצעדים, הוא כוכב של ממש, עם הופעות שהפכו בשנים האחרונות למילה נרדפת להצלחה מובטחת. אבל זה לא קל להיות זמר, אז מה הסוד של אדם? מיטל שבח, מנהלת שירות הזרמת המדיה, סטרימינג, דיזר בישראל, מנסה לפצח את התופעה. הוא והצוות שלו זה פשוט מכונת לעתים מאוד מאוד גדולה. יש שם בחירת שירים מעולה, יש שם איזושהי הבנה של מה הקהל והדור הזה ספציפית נורא אוהב, איזושהי בנייה נכונה של בול לקהל היד שמביא הכי הרבה כרטיסים. ההצלחה של עומר אדם מתורגמת כמובן גם לרווחים נעים. ביולי האחרון הוא קיים הופעת ענק בפארק הירקון בפני כ-50 אלף איש ששילמו בין 250 ל-500 שקלים לכרטיס. אבל עומר אדם מקיים גם לא מעט הופעות סגורות שבהן לא נמכרים כרטיסים לקהל הרחב. לפי הערכות, הופעה שלו תעלה למזמינים כ-200 אלף שקלים. המחיר מטפס במופעי חגיגות העצמאות. בשנה שעברה פורסם כי אדם ירוויח כ-300 אלף שקלים לכל הופעה קצרה יחסית בארבעה ערים שונות. בפסטיגל למשל השתתפותו של אדם עלתה למפיקים יותר ממיליון שקלים. ככה זה כשאתה כוכב של מבוגרים וגם של ילדים, ולאדם יש ביקוש, כך שעל פי הערכות, ההכנסות מצטברות לכ-20 מיליון שקלים בשנה. קהל נכבד, עכשיו ממש, נציג לכם נתב חדש. לא מפתיע שהזמר הוא גם אחת הבחירות הראשונות של משרדי פרסום. הרווח מהפרסומת לבזק שברקע לא היה רק רווח מוזיקלי, אלא גם כלכלי. אדם גרף מיליון שקלים לערך על החידוש הזה לאוצלי גוצלי. כל הלילה מסיבה וכולם פה משוגעים, עליה ועליי תרימו לה, תרימו לי. חשוב לזכור שההצלחה הכספית של אדם לא הגיעה יש מאין. מדובר באחד הזמרים האהובים בישראל. מתוך 100 השירים המושמעים ביותר באפל מיוזיק השנה, 13 הם שלו. הוא גם האומן המואזן ביותר בספוטיפיי ישראל לשנת 2019, עם למעלה מ-40 מיליון השמעות. מקורות בתעשיית המוזיקה מעריכים שכל השמעה בשירותי המוזיקה הדיגיטליים שווה לאומן אגורות בודדות, אבל עם עשרות מיליוני השמעות ניתן להעריך שהכנסותיו של עומר אדם מסתכמות בלמעלה ממיליון שקלים רק מהשמעות אלו. אדם גם מחזיק בעמוד יוטיוב מצליח שגורף צפיות רבות, שגם הן, דרך אגב, שוות כסף. בעידן שבו השפעת שירותי הזרמת המדיה, הסטרימינג, הולכת וגדלה, אפשר להסיק מכך על גודל התופעה, כמו שמספר מבקר המוזיקה של מעריב, דודי פטימר. זה עניין של שיווק מטורף, שיווק באמת מבריק, ובאמת אומר אדם, הוא ההוכחה שאפשר דרך עבודה באמת מדויקת ברשתות החברתיות, בפייסבוק ובאינסטגרם, אפשר באמת להפוך אומן לבאמת מגה סטאר ברמה מטורפת. לאומן בסדר גודל כמו אדם, טלטלה מאחורי הקלעים עשויה להשפיע על היבטים שונים בקריירה. אבל כנראה שהמושג עומר אדם ימשיך להצליח כל זמן שהישראלים יעשו לו כבוד. הכל, מה ביקשתי?